אנחנו עכשיו נמצאים בבית שלנו, בכפר קמה. אנחנו גרים בצפון. וזהו, יש שני כפרים צ'רקסיים בישראל. קו חיפה זה זכות לשחק שם. מי שמשקיע משחק. החלום שלי לשחק באירופה. או במכבי חיפה, או בהפועל תל אביב. אני מנהל את המשחק, כדורים ארוכים וזה. אני מאוד אוהב את התפקיד שלי, גם בלם וגם קשר אחורי. ומה שמאמן יגיד, אני אשחק. שמי שוקי שבסו, אני משרת במשטרת ישראל מג"ב, משמר הגבול. האהבה הגדולה שלי זה לאמן כדורגל, בעיקר ילדים. החלום זה לעבוד עם ילדים אחרי שנצא לפנסיה. אהרון הוא בחור, מטבעו בחור ביישן, אבל כשהוא משחק, אין לו את הביישנות נעלמת. מנהיג נולדים כנראה עם זה, אני לא יודע שאפשר ללמוד להיות מנהיג או משהו כזה. הוא מחובר עם כל השחקנים כמעט, והוא אוהב אותם, הוא מסתדר איתם, אז כנראה בתפקיד שלו זה בא לידי ביטוי את ההנהגה הזאת. תשמע, לפעמים אנחנו עושים נסיעות ארוכות ימי שבת. כל השבוע אנחנו כמעט לא מתראים. לפעמים יש לך נסיעה עד נתניה, מפה. אז יש לנו זמן לדבר. וככה, תוך כדי זה, נוצר באמת קשר הדוק. צ'רקסי הוא למעשה הם עם, הם קבוצה אתנית בצפון הרי הקווקז, הם נחשבים לאחד העמים הקדומים בעולם. הצ'רקסים בארץ מנסים לשמור על הצביון התרבותי. בפרק זמן מההיסטוריה שלנו הספקנו להתאסלם, ולכן אנחנו מוסלמים סונים. ואנחנו מנסים ליצור מעגל של אני צ'רקסי, אני מוסלמי ואני ישראלי, ולשלב את כל הדברים הללו יחדיו. סבא, הוא יתחת מרגי וקרמה. סבא, לא רוצה תחת ביתה? תרז דד מר, הוא יתה, ארי רגי גושתה, עושה ריז דגי גורית, הוא הנגע? הנה אבא שלי. הקבוצה הזאת זה הכפר שלנו, ואבא שלי משחק שם. באיזה תפקיד הוא שיחק? כמו שאני משחק קשר אמצע, הוא שיחק שם 10 שנים. מהפריפריה קשה לשלוח כל יום לחיפה או לתל אביב או לזה, אלה שמעבירים אותו לפנימיה. פה יש לנו את הזכות לשלוח לנהלל, ונראה לי זו קבוצה היחידה בארץ שיש מכל העדות בארץ. יש לך בדואים, ערבים מנצרת, יהודים, צ'רקסים. זה כמו במשמר הגבול. זה איפה שאני משרת, יש שם דרוזים, צ'רקסים. זה באמת נדיר וזה טוב, הם נחשפים לתרבויות אחרות. זה לא גם פשוט נראה לי להחזיק את כל הילדים האלה מתרבויות אחרות, מרקע שונה. אני שומר קשר עם סניר, עם עבד, עם אלי, עם כל הקבוצה. אני שואל אותך מה קורה, יש חדש, עושים מימונים. התסריט הכי טוב מבחינתי, שיהיה בן אדם טוב. לא חייב להיות כדורגלן. אני, אם הוא אוהב כדורגל, אנחנו נתנו לו את האמצעים. אם הוא יצליח, זה בזכותו, זה הכל תלוי בו, זה לא תלוי באף אחד.